רגע, ניתן לישי להצטרף. שלום ישי, מה שלומך? ערב טוב. אנחנו ברמת שיעור פרטי לשלושה אנשים, אז נהפוך את זה לסדנה, אוקיי? ותרגיש כן, חופשי אם יש שאלות, אם יש דברים, פשוט לשאול. אוקיי, ברוכים הבאים לסדנת הונאות ודגלים אדומים להונאות ברשת. אנחנו פשוט נעבור היום על הרבה מאוד הונאות שונות, איך הן קורות, מה עושים איתם, ובקצה גם נלמד איך להימנע מכל מיני דברים כאלה. אני ערן גולדמן מלכה, אבא לשלושה בנים, מייקר, מומחה אבטחת מידע כבר יותר מ-20 שנה, בהתחלה במגזר הממשלתי, אחרי זה עברתי למגזר הפרטי יותר ב10 שנים האחרונות. אני היזם מאחורי הסטארט-אפ אומינט, Automated Human Intelligent. אוקיי, מתעסקים הרבה בהונאות האלה, בעיקר בהנדסה חברתית, בסושיאל אנג'ינירינג. על מה נעבור היום? נעבור על סוגים שונים של הונאות. השתדלתי לרכז את זה לסוגים של הונאות, ככה שיהיה אפשר להימנע. כל אחד מהם יש די הרבה תתי סוגים, ותכלס דילגתי על הנסיך הניגרי, כי זה כבר הונאה שהיא יותר בדיחה, למרות שהיא עובדת לפעמים. אוקיי, נעבור על Advanced Fees, על עמלות במקדמות, לא יודע איך לתרגם את זה, הונאות רומנטיות, טק-ספורט, הונאה של סבים וסבתות, הצעות עבודה מזויפות, כל מיני אונליין שופינג, למרות שאני חושב שהורדתי את זה אחר כך, השכרת בתים, investment, פיג בוטשרינג, שזה הונאה שהיא מאוד מאוד חזקה ויקרה, money mule scams, חמור כסף, פרד כסף, לא יודע איך מתרגמים את זה לעברית, social media scams, SMSים, voice call phishing, וגולת הכותרת, ההונאה הכי מהנה או הכי רווחית היום לסקאמרים, גנבת זהות. בעמלות מוקדמות, אוקיי? בעצם הסקמר פונה למשתמש ויכול להציע לו אינסוף דברים, החל מהצעת עבודה ודרך זכייה בפרס ודרך הצעה עסקית, כל דבר שהסקמר יכול להציע, כשבעצם מה שהוא מנסה, הוא מנסה לקבל איזושהי עמלה קטנה לפני. אני נתקל בזה הרבה בסטארט-אפים ובעסקאות עם משקיעים, אוקיי? שפונים אל סטארט-אפ, מוכנים להשקיע בו X מיליוני דולרים, ורק מבקשים שהם ישלמו את המס, $5,000. ואז הסטארט-אפ משלם את המס, ואז אומרים, טוב, עכשיו צריך עוד 15 בשביל העורך דין, ואז עוד 30, עד שבאיזשהו שלב הסטארט-אפ מבין שעבדו עליו, וגנבו ממנו עשרות אם לא מאות אלפי דולרים. זה נפוץ הרבה יותר ממה שאנשים חושבים, כי סטארט-אפים מתעסקים הרבה בכסף. זה נפוץ גם בהצעות עבודה ובזכיות, אבל אני מכיר את זה מסטארט-אפים. בגדול התהליך מתחיל באיזשהו פיתיון. הסקמר מציע משהו שאנחנו ניתקל בזה הרבה במצגת, too good to be true. זה נראה יותר מדי טוב. אני חושב שהביטוי בעברית של זה הקלה יפה מדי, או... וואו, מוח שלי כבר לא זוכר דברים כאלה. מתחילים באיזשהו פיתיון, הצעת עבודה נפלאה, או בכסף, או זכית באייפון, או בהשקעה, לא משנה במה, איזשהו פיתיון. ברגע שהקורבן יוצר קשר, ברגע שהקורבן לוחץ
הונאה על הלינק, על המגיב, עונה על האימייל, אוקיי? בעצם הסקמר העלה אותו בחכה. באיזשהו שלב, אוקיי? ההצעה תמיד נראית טובה, ויש מסמכים, ויש זכיות, ויש אנשים אחרים שקיבלו את זה, אוקיי? באיזשהו שלב הוא מבקש איזשהו תשלום קטן, מינורי, אוקיי? כדי להמשיך את העסקה, או כדי לשחרר את הכסף. ואם נחשוב על הנסיך הניגרי, זה בעצם מוביל בדיוק לנסיך הניגרי. אוקיי? כשתמיד השלב האחרון זה השלב שבו הסקמר נעלם עם הכסף. אנחנו נראה את זה עוד הרבה כי זה הצחיק אותי בעיקר. זה סרטוט של הכיכר האדומה במוסקבה ב-1 במאי, מג'ונרט על ידי איך שבינג מדמיין אותו. הדגלים האדומים בהונאה הזאת, זה בדרך כלל, הדבר הראשון שקופץ זה שההצעה היא יותר מדי טובה. אוקיי? אם יש הצעה, אני לא אומר שאין הצעות מדהימות, אני אומר שאם ההצעה יותר מדי טובה, זה סימן. אוקיי? כאן צריך להתחיל לחשוד. הייתי יכול לשים את זה של פה חשדתי. ברגע שמבקשים ארגון אמיתי, בחיים לא יבקש מכם כסף כדי לזכות בפרס. אוקיי? אחרי שזוכים בלוטו, מי שמבקש מכם את הכסף זה רשות המיסים, לא הלוטו. אחרי שמקבלים מקום עבודה, מי שמבקש מכם את הכסף, שוב רשות המיסים. אני מתחיל לראות פה פאטרן. ברגע שמקבלים כל דבר שבעצם מכניס כסף, בקצה השותף שלכם זה המדינה ולא החברה שהכניסה את הכסף. יש כאן קטע של ניקוי מס במקור, שחברות הרבה פעמים יכולות לנסות ולעשות הונאה על זה, אבל ניקוי מס במקור גם כן, זה לא אתם שולחים את הכסף לחברה, אלא החברה לא משלמת לכם פשוט ומתקזזת מול מס הכנסה. אם מישהו יכול לחשוב על מתי כן צריך לשלם מראש, אני אשמח לדעת, אני לא מצליח לחשוב, לא נתקלתי במשהו כזה. אחת ההונאות המרושעות ביותר במכס לא צריך לשלם מראש? מה זה? מכס. מכס זה ממשלה, זה לא חברה פרטית. אוקיי. וזה על מוצר שאתה הזמנת. מכס לא יפנו אליך, יגידו לך, זכית לשלם מכס. נכון. אוקיי? גם מקדמות מס הכנסה אתה משלם מראש, אבל זה לא... הנקודה היא שחברה פונה אליך, הנה אייפון, רק תשלם לנו על המשלוח של האייפון. אוקיי? זה ההונאה. כן. אוקיי? הנאה רומנס סקאם, זה הנאות רומנטיות. אוקיי? הסיפור הוא בעיקר מכוון לאנשים שהם בודדים ומחפשים בן זוג, מחפשים קשר עם מישהו. והסקאמרים רצים על הנקודה החלשה הזאת, שאנשים נוטים לתת אמון באנשים שהם לא מכירים כשהם מחפשים קשר רומנטי. הסיפור כאילו שעכשיו נתקלתי בו, אמא של השכן שלנו, אישה מבוגרת, בת 60 ומשהו, 67, 8, okay, יצרה קשר עם בחור שמאוהב בה אני חושב זה היה גבון, אוקיי? וכל מה שהוא היה צריך זה שהיא תשלח לו כסף לכרטיסי טיסה לאירופה, והוא מגיע לבקר אותה. אוקיי? לצערנו היא נפלה בזה, וזה הגיע לתלונה במשטרה, אבל אין מה לעשות. זה בדרך כלל, ברגע שמתחילים לבקש כסף, זה סימן מאוד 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 לא בריא למערכות יחסים. התהליך של ההונאה, הסקאמרים מתחילים מיצירת פייק איי-דיז, יצירת זהויות מזויפות, בשפה המקצועית זה נקרא סוק פאפטס, בובות גרב. יש המון כאלה, אין סוף כאלה, מי שפותח לינקדאין, פונים אליכם על תקן יומי, הדהנטרים שהם סוק פאפטס.
בדרך כלל יש שם תמונה של אסייתית יפה בפרופיל. הקישור הוא מאוד מאוד מהיר, זה בן אדם שמתאהב בכם בשניות. אוקיי? זה מישהו שמכירים באפליקציית היכרויות, שמתאהב בשניות, בונה את האמון, אוקיי? הרבה פעמים הוא גם יכול לשלוח, הסקאמר בצד השני, יכול לשלוח דברים שיוכיחו שהוא אמיתי, יכול לשלוח צילומי תעודת זהות, יכול לשלוח מתנות, יכול להזמין פרחים מחנות הפרחים. יש תחום שלם שנקרא רומנטיק קון ארטיסט, אוקיי? שזה איך אתה יכול להיות, או איך לא אתה יכול להיות, איך הסקאמר יכול להיות המאהב המושלם, ואז תמיד מגיעה בקשה כלשהי. זה יכול להיות כסף, זה יכול להיות השקעה בקריפטו, זה יכול להיות כרטיסי טיסה, זה יכול להיות כל דבר שמגיעה הבקשה שלו. הרבה פעמים הסקמרים האלה ממשיכים באקספלוטיישן. יש את הבחורה של הצרפתייה, המיליונרית, ששילמה ל-AI של ברד פיט קרוב ל1,000,000 יורו. כי שלחו לה ג'נרייטים של AI שברד פיט חולה בבית חולים והוא צריך כסף, והוא התחתן איתה אחרי שהוא יוצא מבית החולים, והשלב האחרון בכל הונאה כמובן זה להיעלם, ואז מגיע השלב של לפנות לרשויות. ההונאה עצמה, הדגלים האדומים בהונאה, עם כמה שזה לא רומנטי להגיד, אוקיי? אהבה ממבט ראשון מצריכה מבט שני. אוקיי? לא משנה כמה הבן אדם מתאהב. אנחנו נראה את זה בהמשך בהונאה של הפיג בוטשרינג, של שחיטת חזירים. אוקיי? לא משנה כמה הוא התאהב ולא משנה כמה מחוות רומנטיות הוא עושה, צריך לשים לב שזה לא תמיד אמיתי. אוקיי? דבר נוסף זה שהבן אדם מסרב להיפגש פנים מול פנים. אוקיי? אם זה באותה מדינה, או אם הוא במדינה אחרת, זה הרבה יותר פשוט. אוקיי? אבל אם זה באותה מדינה והוא מסרב להיפגש פנים אל פנים, יש סיכוי שזה לא הבן אדם שמציג את עצמו בפרופיל. וכמובן, דגל אדום מטורף, והדגל הכי חשוב זה לבקש כסף. אוקיי? או מתנות, או לבקש משהו נוסף, להתחיל עם הבקשות. מאוד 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 קשה למי שבתוך המערכת לזהות את זה. הרבה פעמים צריך מישהו חיצוני שיעזור וישים פאוז פה, אוקיי? אנחנו בתור מומחי אבטחת מידע, אני ממליץ תמיד להתעניין, תמיד לשאול את כל מי שסביבכם ולהיות עם אוזניים מחודדות לדברים האלה. אוקיי, העביר לו כסף, לא העביר, הדברים האלה יכולים להרוס אנשים. Tech support scam, אוקיי? אחד הסקמים המשעשעים שיש, לנו בתור אנשי אבטחת מידע זה אכן נראה מטופש שאנשים נופלים בזה. יש לי עד היום איפשהו בארכיון שלי פקס שקיבלתי ב-2000 מה? סליחה? לא שמעו אותך לזה, רציתי לתקע משהו כזה. אוקיי, אמרתי, עכשיו שומעים? כן. אמרתי, Tech Support Scam, הסקם הכי מוכר והכי פוטוגני, אוקיי? לי יש איפשהו עדיין בארכיון שלי, פקס שקיבלתי ב-2000 ומשהו, 2005 או 2006, שאומר שבתור לקוח של מייקרוסופט מגיעה לי הטבה. אוקיי? אותי זה שישע נורא, כי באותה תקופה השתמשנו בלינוקס בחברה, אוקיי? אבל על כל שאר החברות זה עובד. אוקיי? זה עונה, מגיע לך הטבה כי אתה משתמש במייקרוסופט, כי רוב העולם משתמש במייקרוסופט. בפועל, סקמרים מכל העולם, הרבה פעמים מחוות בהודו, פקיסטן וכאלה,
מייצרים שיחות טלפון ומתחזים לחברות אמיתיות, מייקרוסופט, אפל, AT&T, אורנג', כל הספקים, ומנסים להפחיד את הלקוח, מנסים להפחיד את מי שבצד השני, שיעביר להם כספים. אחת ההונאות האלה שהוקלטה, אני לא זוכר על ידי מי, אני ראיתי את הסרטון שלו, אוקיי? בסוף הפיימנט שההאקרים מבקשים, זה שהוא ילך לבנק ויעשה טרנזקציה לא בנק, מ-exchange כזה, אוקיי? בגדול הם יוצרים קשר, הסקמרים מסבירים שיש איזושהי בעיה, פה בתמונה על המחשב יש קורונה, זה בדרך כלל וירוסים, בדרך כלל תקלות, להם כמובן יש את הפתרון לדברים האלה, וברגע שיש להם את הפתרון, בקצה הם מבקשים גם תשלום. הדגלים האדומים פה, ברגע שיוצרים איתכם קשר שאתם לא ביקשתם, פה חשדתי. תניחו ב-99% מהמקרים שזו הונאה. כבר היה לי שיצרו איתי קשר לגיטימי וזה נראה כמו הונאה, אבל אני חשדן מעבר לממוצע, בתור אנשי אבטחת מידע גם אתם קרוב לוודאי. אוקיי, דגל אדום מאוד רציני זה אם מבקשים גישה ל-Remote Access. יש חבורה של סקמרים איכשהו אני תמיד נופל עליהם ומתקשרים אליי, אוקיי? ואז אני פותח מכונה או באמזון או באז'ור או בגוגל, פותח מכונה וירטואלית ונותן להם Remote Access אליה, וזה תמיד נחמד לראות אותם מופתעים מזה שאין כלום במכונה. וכל פעם שיש טקטיקות של הפחדה או של לחץ, זה דגל אדום מאוד מאוד בעייתי. אחת ההונאות הכי אכזריות בעזרת AI שיש לאחרונה, היא נקראת Grandparent Scam, אבל עושים את זה גם להורים וגם לכולם. הסקמרים מתחזים לילד או לנכד של אותה משפחה, אוקיי? או מספרים שהוא נחטף, או מספרים שהוא נפצע ונפגע, או מספרים משהו נורא נורא מפחיד, הרבה פעמים בשילוב של AI וכל מג'ונרט של הילד, אוקיי? ובתור הורים אנחנו יודעים שזה ישר מקפיץ את הלב כשהילד מתקשר. סיפור אישי, היום הגדול שלי בן 16, שולח לי וואטסאפ, יורד לי דם מהאף. נורא מלחיץ, הלב שלך קופץ לשנייה, ואז הוא ממשיך, הכל בסדר. אז למה עדכנת? למה סתם להלחיץ? אוקיי? אז בעונה הזאת הילדים לכאורה יוצרים קשר, או שנחטף להם הוואטסאפ, או שאפילו ממספר אחר טוענים שהם איבדו את הטלפון, בטלפון, כן. אוקיי? ומבקשים בדרך כלל העברה כספית או דברים כאלה. איך שההונאה עובדת, זה בדרך כלל מתחיל בשיחת טלפון, לרוב זה מתחיל בהודעת טקסט, אוקיי? גם עם מספר שהוא לא ידוע, אוקיי? ואז מתוארת איזושהי סיטואציית חירום, מה האמרג'נסי שיש, אוקיי? ואז מבקשים כסף, אם זה גרנד פרנט, זה בדרך כלל הם יגידו לא לשתף את זה וכאלה. ואם זה ההורים, הם בדרך כלל יבקשו רק העברה כספית בשביל כסף לאוטובוס, כסף למונית, כסף כדי לקנות גראס, אתם יודעים, דברים שילדים בדרך כלל מבקשים. ואז בדרך כלל יש את הפולו-אפ או לא בדרך כלל, תמיד יש פולו-אפ של האירוע. בכל המקרים האלה בקצה, הילדים לא ידעו מזה. אוקיי, וכמובן שיש שברון לב של ההורים ושל כולם. אוקיי, אתם רוצים לחשוב איך מתמודדים עם זה?
אה, זה התמודדות מאוד בעייתית היום עם ה-AI. נגיד, היה נראה לי גם איזה חברת סטארט-אפ פה שניסו לעבוד על החברה שהמנכ"ל ביקש לעשות העברה כספית גם, נכון? משהו כזה. זה יש בלי סוף שהמנכ"ל עושה אז אני העברה אומר, כספית. להתמודד עם זה, זה כאילו, זה בעייתי. אם הם מחקים את הקול של הבן אדם בצורה זהה, זה כמעט בלתי אפשרי לכאורה, לא? זהו, הדרך שלפחות אני עושה, אוקיי? אצלנו יש לנו מילת קוד, אוקיי? יש לנו מילת קוד שאומרים שהכל בסדר, מילה שלא ישתמשו בה ביום יום, אוקיי? אה, בגדול אצלנו זה העניינים כשורה, אוקיי? ואז אני יודע שהוא בבעיה, אוקיי? ואז אם יש את המילת קוד, אז אני יודע שהילד באמת בבעיה, אם לא, הילד יודע שאני אתייחס אליו כסקאמר, אוקיי? מהמם. זה תמיד לחוץ, זה תמיד היסטרי, זה תמיד מטורף. הרבה פעמים בסקמס האלה מצרפים תמונות של זוועות כאלה ואחרות, הרבה פעמים גפיים מדממות וכאלה. זה תמיד פרטים מעורפלים. זה אף פעם, הסקמר לא יודע לתת פרטים מדויקים. איך קוראים לאחים, אוקיי? וכל מיני כאלה. וזה תמיד כולל העברת כסף מאוד מאוד מהירה והיסטרית. רגע, למה זה קשה היום לדעת מה הפרטים? אם הרי יש לך את האגרון, אז היום אתה, כאילו, אולי ילדים קטנים לא, אבל מי שעד 2006 אתה יכול לדעת פרטים. אה, כן ולא, כי הרבה פעמים יש פרטים שלא מופיעים באגרון. כן, מעבר לשם ולגיל של האחים, כן, מה הוא לקח בכריך לבית ספר? באיזה שעה יצאתם הבוקר מהבית? כן. אוקיי? באיזה בית ספר אתה לומד? אוקיי? זה מלחיץ, אנחנו נגיע לזה בסוף, שהדרך העיקרית היא לקחת נשימה ולהירגע. כמו ספר בישול במרוקאית, קודם כל תירגעי, כן. אוקיי? מהמם. ומה שהתחיל את הוובינר הזה, כשהצבנו אותי עם פייק ג'וב אופר, אוקיי? יש כמה רמות של ההונאה הזאת, אה, אבל בגדול זה איזושהי הצעת עבודה, אוקיי? שהיא יותר מדי טובה בשביל להיות אמיתית. מחקרים של לינקדאין מראים ש60% מהעבודות בלינקדאין הם פייק. אוקיי? מה שאומר שזה כנראה הרבה יותר גדול מזה. התהליך בדרך כלל של ההונאה זה שמתחילים באיזושהי הצעה שהיא טובה מדי כדי להיות אמיתית, ממשיכים בתהליך בקשה שהוא קל במידה קיצונית, אוקיי? נותנים הצעת עבודה שהיא הרבה יותר מעל רמת התפקיד. יש את חברת המשחקים אקס, AXE, אקס, A אני חושב, או AXAE, שה-Head of Development שלהם קיבל הצעת עבודה, קיבל הצעה בקובץ PDF מוצפן, התקין את האפליקציה לפתוח את ה-PDF המוצפן במחשב של העבודה, וגנבו להם, אני חושב שזה היה $400 מיליון מהחברה. אוקיי? הבקשה, אחרי ההצעה הנפלאה הזאת, תגיע בקשה לעשות משהו, לשתף פרטים אישיים. רגע, איך גנבו בעצם? אתה שם סקרן. איך מה? איך גנבו את זה בעצם? מה הם עושים? פרצו להם עכשיו עשו כופר כאילו? לא, לא עשו כופר. חברת אקס פועלת על קריפטו קורנסי ומשחקים אוקיי. בווב אה, 3, הבנתי. וגנבו ממנו את הקוד של הארנק וגנבו מהם את כל הכסף. בעצם עונת קריפטו.
זה לא הונאת קריפטו, כי פרצו לו למחשב והצליחו לגנוב קריפטו, מקובץ ברור. PDF פרצו לו? בעזרת PDF קובץ זה PDF. לא, אגב, PDF זה לאו דווקא PDF, הוא יכול להיראות כמו PDF, בפועל זה קובץ רע, בדרך כלל, נכון? אני צודק? כן ולא, זה כבר טיפה יותר מתקדם בדברים לא, האלה. אני ראיתי כבר כמה מקרים, א', גם כמה דיווחים כאלה, וגם ראיתי בעצמי כמה דברים כאלה. שולחים לך נגיד כמו כלכליסט, אומרים לך, עשית הפרת זכויות של, לא משנה, של תמונה, כן, ואז אתה מקבל קובץ שהוא נראה לך כמו PDF, בפועל זה בכלל קובץ רע. נכון. ווינדוws מציגים אותו כקובץ PDF ולא כקובץ RAR. כן. הם משתמשים ב-RAR כי אי אפשר לעשות וירוס סקן על קבצי RAR, אבל יש היום PDF, כולל אדובי בגרסאות שונות, שמריצים JavaScript. אוקיי? הרבה פעמים, או לא הרבה פעמים, יש לי הרצאה על איך עושים האקינג ל-recruitment process, למציאת עבודה, ואחד הדברים זה לשים טראקינג פיקסל בקורות חיים שלך, ואתה יודע אם הם נפתחו או לא. אוקיי? זה לא תמיד כזה פשוט, זה לא טריוויאלי, אבל לאנשי אבטחת מידע זה אתגר כיפי. PDF זה לא פלטפורמה כל כך בטוחה לפתיחה. שום דבר תכלס הוא לא בטוח לפתיחה. גם קובץ תמונה, אותו דבר. גם אותו דבר. קובץ תמונה אפשר להסתיר. יש את השל המפורסם שאפשר לעשות בעזרת 6 פיקסלים בפיינט, ליצור קובץ EXE שמריץ את עצמו. אוקיי? השתמשתי בזה כמה פעמים וזה באמת עובד בצורה מפתיעה. זהו, אז יש הצעה שהיא טובה מדי, ואז מגיעה איזושהי בקשה להתקין משהו, לשלוח משהו, לתת פרטים אישיים. יכול להיות שזה סתם פיזקם, שאומר תעביר לי, לא יודע מה, מחיר כרטיס טיסה ואנחנו נטיס אותך לראיון. שום חברה שמכבדת את עצמה לא תגיע לזה, אבל הרבה פעמים, וואי, ברח לי השם של החברה, הרבה פעמים מקימים חברה אמיתית עם HR אמיתי, אוקיי? כדי להצליח לשדוד את הדברים האלה. לא יודע, אני אחרי זה אשלח בקבוצה את השם של החברה. ההאקרים או הסקמרים השקיעו $10,000 בהקמת חברה אמיתית, רשומה ברשם החברות, כדי להצליח ולהיכנס או להציע עבודות ברמה אמיתית. ערן, תגיד לי, לגבי קבצי PDF, נגיד, סתם דוגמא, אתה מקבל ממעסיק קובץ PDF מוצפן, איך אתה יכול לדעת שהוא לא מודבק בווירוס? אתה לא? אי אפשר לדעת. אוקיי, יש את, איך קוראים להם? המוח שלי עצר, את האלה שבודקים לך את הקבצים. וירוס וירוס טוטל? טוטל? וירוס טוטל, בדיוק, וירוס טוטל. אתה הוא לא יכול יעבוד עם לנסות סיסמה, לא? להעלות את זה לשם. הוא הר- יעבוד עם סיסמה? זה לפעמים עובד עם סיסמה. אני אגיד לך מה אני עושה, אוקיי? אני מרים מכונה וירטואלית באמזון או במייקרוסופט או גוגל, המכונות האלה עולות סנטים בודדים לשעתיים. אוקיי? פותח את הקובץ שם ורואה האם זה מפיל את אמזון או לא. הוא לא חייב להפיל, הוא יכול סתם לגנוב מידע. אבל אם זה מכונה ריקה בלי כלום, אז שיגנוב מה שבא לו. כן, מכונה אבל זה לא ישמש בתור התראה, אתה לא תראה שום דבר ותפתח את זה במכשיר המקורי. הוא יבדוק את זה. כן, תבדוק אם את הדאטה, שאם יש שם את הדאטה שאתה צריך, ואם כן, מעולה, ואם לא, גם מעולה, זה לפחות קרה במכונה שהיא לא המחשב העיקרי שלך. הרבה פעמים, הרבה מהסקריפטים והווירוסים האלה יודעים לברוח ממכונות וירטואליות, בגלל זה אני מעדיף שזה ירוץ על מכונה של מישהו אחר בענן, ולא מכונה וירטואלית אצלי.
הם יודעים לשבור כאילו את איך זה נקרא? את ההפרדה? כן, הרבה פעמים כן. הרבה מלחיץ. וירוסים גם שיודעים לזהות אם זה מכונה וירטואלית, ואז הם לא ירוצו או יתנהגו רגיל, ורק במכונה אמיתית נכון, יפעילו את עצמם. גם זה עולם שלם, זה עולם סופר מעניין, חקירת נוזקות וכאלה. יש את הסטאקסנט, שזה יצירת אומנות שאף אחד לא יודע מי עשה אותה. אוקיי. שמעתם על סטאקסנט? מכירים? זה לא הרוסים? מה? זה האמריקאים והישראלים. כנראה, אתה יודע, אמריקאים וישראלים. זה וירוס שנכנס לצנטריפוגות בכור בננטז, בהשערת אורניום בננטז. כן. היה לו כל מיני גימיקים מגניבים, שאם טכנאי מתחבר עם חשבון טכנאי למערכת, הווירוס מריץ אימג' מקורי שהיה על המערכת, ולא את האימג' עצמו, וברגע אז זו תכונה שהטכנאי... שלא שמעתי. Hmm? שמעתי עליו הרבה, אבל את זה ספציפית לא ידעתי. באמת, זה אני חושב היה קטע גאוני, תקשיב. שטכנאי מתחבר, הוא לא רואה שום שינוי למערכת, כי זה מריץ את האימג' המקורי שהיה שם. בסדר, כן, אבל זה עכשיו אחלה וירוס. זה מה שכבר נפוץ, אז זה כבר לא, הטריק הזה יכולים לעבוד, כאילו, זה כבר לא, כאילו, משהו שיש, כאילו, בטח כבר עולים על זה, לא? לא, זה לא כזה פשוט לעלות על זה. אוקיי, יש כמה מוחות מאוד מאוד מוכשרים שהיו מעורבים בפיתוח של הדבר הזה, ואם אני זוכר נכון, היה שם 7 או 8 zero days שהשתמשו בתהליך. אוקיי, זה וירוס מטורף, זה וירוס שמצדיק וובינר משל עצמו. בכל כל מקרה, זירו דיי עולה בשוק הון תועפות, כאילו, אז זה היה שם שילוב מטורף. שילוב מטורף של zero days, של ידע. מי שניתח את הווירוס הזה, יש ציטוט מאוד יפה שלו, שהוא אומר שמי שכתב את הווירוס, ידע מה Head of Engineering של הכור בננטז אוהב על הפיצה שלו. זה היה האינטל שלו ברמה הזאת. ערן, אפשר שאלה שקשורה להצעה הקודמת? כן, הסיפור הזה שהראית שאפשר נגיד לעשות מינוס 999, כן. זהו, נקטעת או שאני נקטעתי? שומעים נראה לי אותי? שהוא נקטע. אוקיי, טוב, אז כנראה שלא. ראיתי? שומע אותי? כן, חזרת. הסיפור שהראית של מינוס 999 הוא חסום בוורדפרס כבר, נכון? או שלא? חסום וורדפרס. תלוי באיזה תוסף אתה משתמש. זאת אומרת, בדיפולט אם האתר הוא לא מוגן, אני יכול לעשות את זה. אם אתה משתמש בתוסף שהוא גדול, בווקומרס, ואני לא WooCommerce. זוכר את השני, מהמם. אז זה מוגן. אם אתה משתמש בתוסף קטן יותר, אתה צריך לבדוק. הבנתי, ודבר נוסף, לגבי, היה לי אחד האתרים של לקוחות שלי, משהו שהפתיע אותי, לא ידעתי איך להתמודד עם זה, הוא בעצם מישהו שילם, והוא עשה בעצם לעצמו הנחה של שילם 25 והנחה של 25. מה המטרה של דבר כזה? כאילו בעצם זה יצא 0, מה המטרה שלו, מה הוא מנסה לעשות? זה אותו דבר, זה רק כיוון אחר של פריצה. אבל הוא מקבל כסף בזה, מה הוא מצליח פה בעצם, מה הוא הצליח פה? קבל את המוצר בחינם. לא, אבל המוצר צריכים להגיע בשביל לאסוף אותו, זה לא, אין שליחויות. זה לא מישהו מהארץ גם. אז הוא לא הסקאמר הכי מוצלח בסביבה. קיצור, לא הלך לו בקטע הזה ספציפית. הפעם לא הצליח. כן, הבנתי, סתם סקרן אותי, אוקיי. אוקיי? נמשיך. לגבי ה-Zero Days של נתנז, עבר מעט, זה עשור, אם לא יותר, אז השאלה שלי, כל החולצות האלה של ה-Zero Days מזמן נחסמו, לא כאילו, או שזה חייב להיות מכונה ממש לא מעודכנת כדי שזה יעבוד? או שכאילו... Zero Days תמיד יש.
אוקיי, כן, Zero אבל Days, אחרי עדכונים של Windows, או מה שזה לא היה שם, זה כבר לא יעבוד, אז אז כאילו... ה-Zero Days הספציפיים האלה כבר לא יעבדו. אבל אפשר עדיין ללמוד מזה בתור כאילו, כשהאיראנים עלו על זה, אז הם כבר למדו איך לנצל זירו דייז האיראנים משלהם. לא עלו על זה. החברה הגרמנית שמייצרת את קספרסקי עלו הצנטריפוגות. על זה, לא? מה? לא קספרסקי אז ניתחו את זה או משהו? חוקר גרמני מהחברה שמייצרת את הצנטריפוגות עלה על זה, וקספרסקי עשו את הניתוח. זכרתי משהו. כן, אבל הם עדיין יכולים ללמוד איך, אם תוקפים אותך ואתה רואה איך הם עשו את זה, אז אתה יכול ללמוד איך לתקוף אחרים, אז זה די, כאילו, לא? זה כאילו... זה מרוץ חימוש, סייבר זה מרוץ חימוש מטורף. אוקיי, הרבה פעמים, בעיקר מייקרוסופט וסיסקו, הרבה פעמים התיקון שלהם של ה-Zero Day מייצר Zero Day חדש. מעניין. מייקרוסופט עושים המון פאצ'ים, וכל פעם זה קורה המון פעמים במייקרוסופט. בדיוק. הם מאוד מאוד טובים. לדוגמה, בעדכון האחרון שדופק את החיבור בבלוטוס של הסאונד, אוקיי, אז הם כבר גילו איזה 3 Zero Day בעדכון שחסם Zero Day. כי זה מערכות שהן מאוד מורכבות, ולשים פאץ' זה כזה לא עובד, צריך כאילו הכל כזה סוג של מחדש, לא? כאילו, כי תראה, כל דבר שאתה... כל זה העולם כמו הזה כירורגיה של זה מוח. טירוף. זה כמו כירורגיה של מוח, אתה נוגע במשהו אחד רוצה לתקן, אתה יכול לדפוק על 100 דברים אחרים. אז... כן ולא. יש כתבה מאוד יפה על זה שביולוג לא יכול לתקן רדיו. אוקיי? מה שהוא כן יכול לעשות, בשיטה הביולוגית אתה לוקח רדיו שיש לו תקלה, לוקח 1,000 רדיואים זהים ומתחיל לדפוק חלקים בפנים עד שאתה משחזר את התקלה. ואז מהרדיו התקול שדפקת חלק אתה מייצר, 1,000 רדיואים תקולים, ומתחיל לקצר רכיבים ולשחק עם הרכיבים בפנים עד שאתה מתקן את התקלה. אוקיי? אז השיטה עובדת, ביולוגיה עובדת, רפואת מוח עובדת, אבל זה מאוד שונה מהנדסה. כן. אוקיי? אז אותו דבר, המערכות האלה סופר מורכבות, ומייקרוסופט זה, אני חושב, עשרות מיליוני שורות קוד כרגע. אוקיי? ובאמת שינוי במשהו אחד מנער את העץ ומזיז עוד הרבה מאוד דברים. זה כמו שהמערכת, כאילו, כמו כאילו, לא רוצה להתפזר, אבל זה כמו שצה"ל, צבא יש לו כל כך הרבה גופי מודיעין, שאף אחד לא יודע מימין ומשמאל, כי כאילו, כל אחד, מערכות כאלה גדולות ומורכבות, נוטות להיות מסורבלות. נכון. אני לא זוכר את השם של התיאוריה הזאת, זה נקרא ערימת גרגירי חול או משהו כזה, שאם אתה שם ערימה של גרגירי חול, בהתחלה היא עולה לגובה, ואז יש נקודה שכל המבנה קורס ויוצר לרוחב, ואז מתחיל לטפס שוב. אוקיי? זה אותו דבר במערכות מורכבות, מערכות גדלות, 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 מגיעות לנקודת קריסה, ואז הן בדרך כלל מתפצלות להרבה מערכות קטנות יותר, או פותרים את הבעיה. יש את זה הרבה ברשתות חשמל, בתיאוריה של פריסת רשתות חשמל, ויש דרכים להתמודד עם זה, גם במערכות גדולות כמו הצבא, וגם במערכות מורכבות כמו Windows. אוקיי? אחת הדרכים להתמודד עם זה שהחל מווינדוס, אני חושב 2008, מייקרוסופט עברו מקרנל שהם כתבו בעצמם לקרנל יוניקס. זה מצחיק, הם היו מתחרות. לא מתחרות, אתה יודע, הם היו נגד קוד פתוח, ואז הם אמרו, וואלה, הם יותר טובים, בואו נמשיך איתם. בכל מקרה, יש לנו עוד מלא שקופיות, הצעות עבודה מזויפות, אוקיי? בדרך כלל אם ההצעה היא טובה מדי, אוקיי? לחשוד, זה דגל אדום, זה לאו דווקא, זה לא אומר שאין הצעות טובות, זה אומר שצריך לחשוד. אם מבקשים משהו שמרגיש לכם לא נכון,
אם הם מבקשים תשלום, אם הם מבקשים פרטים אישיים שהם מוקדמים מדי, אוקיי? מעסיק לא יבקש את פרטי חשבון הבנק לפני שהוא רוצה להעביר אליך כסף. זה משהו שקורה ברגע האחרון אחרי שחתמת על חוזה. מעסיק לא יבקש, לא יודע, כתובת פרטית אולי כן יבקשו בשלב מוקדם, אבל המטרה היא להיות טיפה יותר חשדניים והסתכל, ואחד הדגלים הכי מסוכנים או הכי בוהקים, זה כשהג'וב דיסקריפשן הוא מאוד מעורפל, כי המטרה שלו לתפוס כמה שיותר פריירים, או שזה unprofessional, שזה לא מקצועי. אוקיי? ומה שהקפיץ לי את הרדארים, לא יודע מי פה גם בקבוצה של המשרות רילוקיישן, זה שמישהי שמתעסקת בנטורופתיה עושה בזמנה הפנוי הדהנטינג. אוקיי? זה איכשהו מרגיש פחות רלוונטי. זה לא שזה בלתי אפשרי ואנשים יכולים לעשות הסבת מקצוע, זה פשוט משהו שהוא דגל אדום. כולנו מכירים את אלי אקספרס. הערכות היום מדברות, אגב המחקר של אמזון, ש-86% מהקניות ברשת הם במידה כזו או אחרת הם סקאם. אוקיי? לדוגמה, אלי אקספרס עם המסכת פנים הזאת, לדוגמה, כל מיני דרופ שיפינג, גם דרופ שיפינג זה סקאם, אוקיי? למרות שאפשר לעשות מזה הרבה כסף. כן, הרבה אנשים עושים מזה כסף. כן, זה זה כסף. נחשב אבל כאילו, זה לא נחשב בעייתי מבחינת החוק, לכאורה. זה גם לא בעייתי למכור מסכה שהיא קטנה מהגודל שמוצג באתר, אתה יודע. לא, זה ברור, לא, אבל אני אומר, זה סוג של אפילייט, נכון? כאילו גם אקספרס מציעים לך לעשות אפילייט, נכון? זה אפילייט גבולי, מהמם. אוקיי? כי הכסף שלך לא מגיע מהחברה. אתה לוקח מוצר שהחברה מוכרת ב-X כסף, ומוכר אותו ב-X פלוס קצת. כן, אני נגיד לפני איזה חודשיים נתקלתי, רציתי איזה, סתם, קפצתי פרסומת בפייסבוק, ראיתי את זה ענק, יפה, אמרתי לי, חיפשתי צילום, לקחתי, צילמתי אותו, איזה צילום שלו, חיפשתי בגוגל, מצאתי את זה באלי אקספרס, בחצי מחיר, נכון, אותו ארנק, בארץ. יפה, בגלל זה כן נחשב סקאם, אוקיי? כי לא מבוצע פה איזשהו, זה לא עבודת תיווך, אוקיי? מי שעושה את הדרופ שיפינג לא מקבל על זה כסף, כאילו, הוא כן מקבל על זה כסף, אבל הוא פשוט מוכר את אותו מוצר במחיר יקר יותר. אוקיי? ולכן רוב הקניות היום ברשת נחשבות כספאם. זהו בגדול. רגע. התהליך עצמו, איך אתה יוצר דרופשיפינג, איך אתה יוצר הונאה, לא אתה, מישהו, איך מישהו יוצר דרופשיפינג או הונאה. מתחילים ביצירת רשימת מוצרים, עם פק ובסייט, בלי ובסייט, ובסייט אמיתי, משהו שמוכר. אוקיי, יוצרים מלכודת תשלום כלשהי, או שנותנים הנחה על המוצר, או שלא מציגים את כל המידע, או שמפרסמים את זה ברשתות חברתיות בצורה שהיא לא תמיד ישרה. הרבה פעמים אפשר לראות שהתגובות הן מג'ונרטות בג'אווה סקריפט והן לא באמת אנשים אמיתיים, ובקצה או שאין משלוח, או שיש מוצר מזויף, או שיש את אותו מוצר רק במחיר הרבה יותר גבוה. מה הכוונה מג'ונרטות בג'אווה סקריפט? כאילו, זה נראה חוזר על עצמו בלי קשר לתוכן של המוצר? כן, זה הרבה פעמים באתרים שמציגים לך ריבוע כזה של מה אנשים אומרים על המוצר, אוקיי? זה מג'ונרט וזה לא באמת אנשים.
וזה יכול אפילו, יש היום סכם שראיתי שהיא סופר מגניבה, שכשאתה מתחבר, הרי יש את הטראקינג פיקסל, לא אתה, כשלקוח פוטנציאלי מתחבר, יש את הטראקינג פיקסל של פייסבוק, ואז אפשר לקבל את האימג'ים של החברים שלו. ואז וואו. המודול הזה, הווידג'ט הזה, מציג לך תמונות, מציג למשתמש תמונות של החברים שלו שקנו את המוצר, כשבעצם זה מג'ונרט וזה לא נכון. נראה לי היה איזה בוויש, מלא כאלה תגובות, לא יודע אם זה עם הווידג'ט, אבל התגובות שם תמיד היו נראות כלליות ולא... כן, הרבה פעמים הווידג'טים האלה מג'ונרטים. אוקיי, הצעה שהיא too good to be true, אוקיי, אפילו אני נפלתי בזה, אוקיי, היה את ה-Black Friday, ויש איזה מקרן שרציתי לקנות, בדיוק היה אותו אני חושב זה היה 50% הנחה, ואז התברר שזה סכם בסוף, היה לי מאוד נחמד, כולם נופלים בזה, כמו שאמרתי, 86% מהקניות היום ברשת, הם איזשהו נקודה של הונאה. דגל אדום מאוד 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 בעייתי, זה מתודות תשלום שהן לא סטנדרטיות. אוקיי, כרטיס אשראי אפשר לבטל את הטרנזקציה, אפשר להתלונן עליהם, פייפל אפשר להתלונן, ברגע שהם מבקשים שתשלם להם בגיפט קארד של אמזון, פה חשדתי. עוד נקודה שהיא מאוד מאוד, שהיא קל לבדוק אותה, מעט מאוד אנשים בודקים אותה, זה אם יש פרטי קשר באתר. זאת אומרת, האתר מפרסם למכירה תפוחים, תבדקו את פרטי הקשר, תראו שאין שם פרטי קשר לאף אחד, דגל אדום רציני, וכמובן, אם האתר לא בנוי עד הסוף, אם אין לו רשתות חברתיות, אם הוא מג'ונרט בצורה שהיא מינורית או מינימלית, זה קרוב לוודאי סכם. אוקיי, וואו, יש לי הרבה יותר מדי סכמס והרבה פחות מדי זמן. הונאות של... סליחה? מקסימום נעשה חלק ב' בהזדמנות. בדיוק, מקסימום נעשה חלק ב'. כן, אנחנו 19 מתוך 34, זה המון. הונאות של שכירות, או מוצרים יד שנייה או כאלה שנמכרים ברשת. לדוגמה, אם אתם הולכים וסוחרים בית ב-Airbnb או ב-hotels.com, בחברות הגדולות, הם מוודאים ונותנים לכם ביטוח. אם הולכים לכל החברות הקטנות או ישירות למוכר, הרבה פעמים ב-Airbnb המוכר יבקש לעבור לפלטפורמה אחרת, או לוואטסאפ או לכאלה. זה מאוד מאוד מחשיד, בעיקר אם המחירים הם זולים יחסית, ובדרך כלל אנחנו מחפשים את המחירים הזולים בסביבה. הרבה פעמים המוכר ינסה ליצור תחושה של לחץ, של דחיפות, וזה תמיד, אנחנו נגיע לזה בסוף, זה תמיד סימן גרוע שיש דחיפות. והרבה פעמים זה מסתכם בזה שאנשים מגיעים לחופשה שלהם, לבית שהם הזכירו, ווואלה, הם לא יכולים להיכנס אליו, והמוכר נעלם, ואין עם מי לדבר. שוב, דגלים אדומים, too good to be true, זה תמיד נכון. כשהמוכר אומר שהוא לא מסוגל להגיע פיזית, נמצא במדינה אחרת וצריך לעשות העברה, ו-unusual payment methods, כל מיני מתודות תשלום שהן לא סטנדרטיות. נעבור על זה בקצרה ונעצור פה, או שנעבור על זה בקצרה ואני אדלג לשקופית האחרונה. פיג בוטשרינג, בעצם זה כל ההונאות קריפטו שאתם רואים, כל ההונאות של העברות כספים, זה באים אליך באים למי שעובדים עליו, לקורבן, באיזושהי הצעה של בוא תשקיע בקריפטו עם תשואה מובטחת של 10%, אוקיי, דגל אדום מוחלט זה תשואה מובטחת,
אוקיי? הוא משקיע, הוא בא, הוא בודק את זה, הקורבן מכניס מעט מאוד כסף, מכניס $100 ומקבל 200 חזרה, מכניס 200, מקבל 400 חזרה, ואז יש את הגברת הזאת, דאטה, בחורה הודית, מתכנתת בגוגל, אוקיי, בארצות הברית, שעשו עליה שילוב של הונאות, זה גם היה הונאה של לאבסקם וגם הונאה של פיג בוטשרינג, הבחור שהיא התאהבה בו באפליקציה מאיזושהי מדינה אפריקאית, ביקש ממנה, הציע לה להשקיע בקריפטו, היא השקיעה בהתחלה $100, אחרי זה $1,000, $10,000, הצליחה למשוך חזרה $20,000, ואז נכנס הגריד לפעולה, וואו, איך מתרגמים גריד? חמדנות נכנסה לפעולה, אוקיי? והיא משכנה את הבית שלה, והיא משכנה את כל החסכונות שלה, והכניסה $430,000 למרקט הזה, לקריפטו שהבחור הציע לה, והבחור נעלם עם הכסף. אוקיי, דגלים אדומים בפיג בוטשרינג, זה משהו שאתם לא משקיעים בו בדרך כלל, ופתאום מציעים לך השקעה שהיא מצוינת, זה בדרך כלל הם יוצרים קשר עם הקורבן, ולא הקורבן פונה אליהם לקבל ייעוץ להשקעות. התשואה היא לא ריאלית לחלוטין, זה לא רלוונטי למציאות. מה זה לא רלוונטי למציאות? כל מי שיצר איתכם קשר והציע תשואה של מעל 4%, תחשדו. הרבה פעמים זה מערב מטבעות קריפטו, או foreign exchange, המרת מטבעות. תמיד זה כולל לחץ לפעול מהר, והסטנדרט לבקש כסף בדרכים לא שגרתיות. אתה יכול להשקיע בבורסה שלהם איך שבא לך, אתה יכול לשלוח מעטפה עם מזומנים לבורסה, והם יקבלו את זה, בניגוד לכל חברה סטנדרטית רגולטורית. זה גם מעניין. אוקיי, הבחור הזה שאני לא יודע להגיד את השם שלו, אבלדס רימשושקש, אוקיי, מאני מיול זה בעצם שארגון פשע מבקש ממך, או לא ממך, ארגון פשע מבקש מהקורבן להעביר כסף בשבילו. אבלדס הקים בשם מישהו שהוא לא מוכן לנקוב בשמו את AMD לטביה, אותו גורם עלום שלח חשבוניות פיקטיביות לגוגל, פייסבוק, אמזון, IBM, סן מייקרוסיסטם, אורקל, שלח לכולם חשבוניות פיקטיביות של AMD. בחשבון הבנק של איוולדס עברו 300 מיליון יורו, כשהאינטרפול דפקו לה על הדלת נשארו רק 100 מיליון בחשבון, מתוכם הוא לא ראה כלום, הוא יושב היום בכלא ומישהו חוגג עם 200 מיליון יורו. מאני מיול זה אומר שהכסף עובר דרך חשבון של מישהו לגיטימי, בן אדם שהוא אמיתי, אבל בעצם הסקמרים משתמשים בו כדי להלבין כספים, כדי לעשות העברות שהן לא לגיטימיות, כשמי שיחטוף בסוף את המעצר, זה אותו מאני מיול. אותו דבר, הצעת עבודה שהיא לא ריאליסטית, יש לנו בשבילך, רק תקבל לחשבון בנק ותעביר 80% מזה, זה תמיד כולל או שהקורבן יקים חברה, או שישתמשו בחשבון העסקי שלו, הפרטי שלו, אוקיי? זה תמיד כולל הוראות שהן מעורפלות, שהקורבן לא ידע איך לבצע אותן בדיוק, ומאוד מלחיצים אותו ומבקשים שישמור על סודיות. דבר ראשון, לחשוד. סושיאל מדיה סקם, אנחנו נדלג, גנבת זהות, אנחנו נדלג, אולי נמשיך בקבוצה, והחלק החשוב, איך להגן על עצמכם. דבר הכי חשוב, היגיון בריא, להיות סקפטי, להתעדכן בכל ההונאות החדשות, אוקיי? כמו שאנחנו עושים עכשיו. תמיד לשאול דברים,
לא לסמוך. אם יוצרים איתכם קשר, גם אם זה המשטרה, גם אם זה המכס, גם אם זה רשויות ממשלה, לא משנה מי יוצר איתכם קשר, אוקיי? יהיה להם פרטים עליכם. אם המשטרה יוצרת איתך עם מישהו קשר, יהיה לה את המספר תעודת זהות שלו, יהיה לה פרטים מזהים, כדי שיצדיקו לתת את הפרטים הלאה. ותמיד, אוקיי? זה אצלי אישית, אוקיי? אף פעם לא לדבר עם שוטרים, אוקיי? אם הוא רוצה, שיבוא ידבר איתכם פייס טו פייס. אני בטלפון לא נותן שום פרטים, נקודה. אוקיי? לא משנה כמה זה לחוץ, לא משנה כמה זה היסטרי, תמיד לקחת נשימה ולהגיד, אוקיי, לא מקובל עליי. אתה רוצה, שלח לי צו להגיע לפה. ההצעה המדהימה שלך יכולה לחכות למחר, ואם זה אחד הילדים שיתקשר בלי מילת קוד, אוקיי, כנראה שהוא לא באמת בצרות. תמיד טוב להגן על המידע הפרטי שלכם, שלנו ברשת, לחלוק כמה שפחות, להשתמש בסיסמאות חזקות. אני משתמש, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את המסך שלי, אני משתמש בקוד פתוח שנקרא פסבולט, אוקיי? שזה חברת קוד פתוח שמאפשרת כמו OnePass, כמו כל השאר, ובעצם כל הסיסמאות שלי אצלי, ולהקפיד מאוד לא לחלוק מסמכים רגישים. עוד נקודה שמאוד מאוד חשובה ואנשים נופלים בה, זה לנהל את המצב הפיננסי שלכם, אוקיי? לדעת מה אתם מוציאים, לנהל רשימה של כמה כסף נכנס, כמה כסף יצא. מי שירצה שישלח לי הודעה פרטית, אני אשלח לו טמפלייט של במה אני משתמש. אוקיי? תמיד לחשוד כשמישהו מבקש מכם כסף, גם אם זה סבתא שלכם שצריכה העברה, וגם אם זה השכנה, או השכן, או הילדים, אוקיי? להיות מודעים למה אנחנו מעבירים מבחינה כלכלית. אוקיי? ואם מישהו מרגיש שהוא נפל קורבן להונאה, אוקיי? לא להתבייש, לא להגיד, אוי, איך הצליחו לעבוד עליי וזה, ללכת ולדווח לזה. אוקיי? לדווח לבנק, לדווח לחברת כרטיסי האשראי, לדווח למשטרה, אוקיי? אם זה גנבת זהות שדילגנו עליה, לדווח לרגולטור, לרשויות המס וכאלה, ולדווח למפקח על הבנקים, אוקיי? סורי, וכמובן לשנות סיסמאות ברגע שמישהו מרגיש שפרצו אליו. שאלות. לגבי מה שאמרת על איך קוראים לזה השם שזה הקודם עם ההונאה, תחזור שנייה לשקף הקודם אולי, אם אתה יכול. לא גנבת זהות, לא פישינג, לא רגע, סושיאל מדיה, זה, מאני מיול. כן. חמור. בסופו של יום, הרשויות בעצם לא יכולות לעלות על הבן אדם האמיתי בעצם? כן, הרשויות לא יכולות לעלות על הבן אדם האמיתי, ומי שמחזיק מי שעשה את הטרנזקציות, ישב על זה בכלא. זה לא חוקי. זה הלבנת הון. מאוד מעניין, אני אשמח לקבל את הפטרן שאמרת, אני אכתוב לך בפרטי, וגם את התוכנה של כמו OnePass הזאת. אין בעיה, אני אפרסם בקבוצה אחרי זה את ה-OnePass. מעולה, תודה רבה. תודה לכם. יש לי שאלה קטנה, אני משתמש בלאסט פאס, אבל אני חושש שכאילו, אם זה ייפרץ, כי תמיד הם עוברים עליהם מתקפות סייבר, אז אם יפרצו להם, אז אני בעצם בקרייסיס. גם כל הזמן הם שולחים מיילים שיש להם אירועים, ופה ושם, לא יודע, הם יותר מדי על הכוונת. אז השאלה שלי, אם זה לא חכם אולי לעשות את זה? לא יודע, כאילו. קראת הארי פוטר? כן. יש את, איך קוראים לו, הרע שם? וולדמורט. וולדמורט, אוקיי? הוא משתמש בשיטה שנקראת הורקוקס. כן.
אוקיי? זה פשוט לפצל את עצמו על פני כמה ישויות, ואז בעצם אי אפשר להשמיד אותו. כן, אבל מייל, סיסמאות למייל זה כמו עץ, אם הם פורסים למייל, אז כאילו יש להם סיסמה למייל, אז אני שומר את זה בלאסט-פאס או באחר, בוואן-פאס. עיבוד הוא שלב. אז אותו דבר, יש שיטה לשמירת סיסמאות שנקראת הורקוקס פסוורד, שזה אומר שיש לך 18, 20, 34 תווים רנדומליים בלאסט פאס שלך, ואתה זוכר 6 קרקטרס נוספים שלא מופיעים שם, אוקיי? ואז בעצם הסיסמה שלך מורכבת ממשהו שאתה יודע, וממשהו רנדומלי שגם אם הוא ייפרץ לא מעניין אותך. אני לא בטוח שהבנתי, זה הסיסמה ל-LastPass או סיסמה לא. לכל החשבונות שיש לי? אתה שומר, אתה צריך להפריד בלאסט פאס בין חשבונות חשובים ולא חשובים. אימייל ובנק זה חשובים. נכון. אוקיי? אז נגיד האימייל שלך הוא בג'ימייל, אוקיי? אז אתה זוכר, אתה בלאסט פאס יש לך סיסמה של 16 תווים, אוקיי? אתה עושה קליק, מזין את ה-16 תווים האלה, ואז ועוד משהו. רושם יהו. כן. אהה. אוקיי? בעצם אתה זוכר רק 6 תווים, המחשב זוכר לך את שאר ה-16, אבל אם הדאטאבייס של LastPass ידלוף, אין להם מה לעשות, הם לא יכולים לגשת לאימייל שלך. כן, הבנתי. כן, נשמע שיטה טובה, כי זה כבר, אני כאילו יש לי כמה מיילים וכמה זה, ואני לא יכול בלי מאגד סיסמאות, כי זה יותר מדי דברים לזכור, אז אני חייב מאגד. כאילו אוגדן סיסמאות כזה. וגם ככל שאתה מתבגר, יש לך עוד ועוד סיסמאות, עוד ועוד אתרים, אז אתה חייב כזה, אז כאילו, כן. אוקיי, מגניב, שיטה טובה, תודה. בנוסף, תמיד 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 להפעיל מולטי-פקטור אותנטיקיישן, שלא מתבסס על SMSים. כן, על מייל, למייל, כן. כן, אז צריך פה איזה 3 מיילים, כי אם אתה שוכח סיסמה למייל הזה, אתה צריך אותנטיקציה למייל אחר. לא, אתה יכול לעשות את האותנטיקציה, איך אפשר עם אותנטיקטור? אני משתמש באותנטיקטור, יש לי אנדרואיד, בפרי OTP. בג'ימל זה אפשר. פרי OTP זה קוד פתוח, זה בסך הכל MFA אותנטיקטור, וגם אם גונבים לי את הסים ולא משנה מה עושים, אי אפשר להגיע אליו. בג'ימל זה גם מאפשר, נכון? מה שאמרת. מה זה? בג'ימל זה מאפשר גם. כן, בג'ימל זה מאפשר. אבל זה מקומי תלוי בפלאפון, אם נגיד איבדת פלאפון ושכחת סיסמה, כאילו, אוקיי, אם הפלאפון עבד ואתה לא מצליח להיכנס לג'ימייל, אז אתה לא יכול כאילו, לא יודע, פתאום, כאילו, אוקיי, הסצנריו הוא כזה. לא יודע, ניסו להיכנס לך הרבה פעמים לסיסמה, ניסו לפרוץ לך, ובמקביל הפלאפון שלך עבד, או לא יודע, הושמד, או לא יודע, אז אין לך איך להיכנס בעצם. יש לך איך להיכנס, כי בגוגל לפחות יש לך כמה דרגות שאתה יכול לעשות. אוקיי? אם אתה רוצה להיות ממש פרנואיד, אתה יכול להדפיס על דף את הסיסמאות, אוקיי? יש לי חבר שהוא פרנואיד, ויש את ה-one-time password שאתה יכול להדפיס בגוגל, את ה-one-time MFA. כן, מכיר, כן, אוקיי. אוקיי? ואז הוא מפצל את זה לשני מקומות. גם אם אתה פורץ לו הביתה ומוצא, אתה לא יכול לחבר חזרה את ה-one password MFA. אוקיי? לי יש, אני מדפיס את זה, אתה לא אמור לשמור את זה, ואני מגלה לכם, אבל כולם שומרים את זה. אוקיי? יש לי שמור קובץ כזה עם כל הדברים, מוצפן ב-KPass, KPass. מוצפן, אבל כמה זה מוצפן טוב, אם זה מוצפן, לא יודע, KPass זה מפחיד קצת. הסטנדרט.
כן, טוב, הפרנויה, אין לזה גבול הפרנויה הזאת. אין גבול לפרנויה, וזה נכון. יש לי סטיקר שאומר, It's not paranoia if they are really after you, נכון. אוקיי? וכן, עכשיו, יש עוד משהו, אוקיי? you cannot stop the NSA. אוקיי? טוב, אם אתה סינים, נראה לי יש להם יותר, הם יכולים לעצור אותם, לא יודע. לא. אם זה בן אדם פרטי, ברמה של מדינה אולי הם יכולים, ברמה של מין שהוא פרטי הם יכולים להגיע לכולם. כן, אוקיי? עכשיו, כי הם יושבים על הצינורות אינטרנט, יש להם מונופול על זה, אז מה זה, כאילו, לא יודע. יש, לפי המסמכים של סנודן, ה-NSA אוספים דאטה מוצפן, תקשורת מוצפנת על אנשים, בתקווה שבעתיד יהיו להם מחשבים שיוכלו לפתוח את ההצפנה הזאת. כן, מחשוב קוונטי, אבל גם הסינים עושים את זה, אני פשוט לא הסינים בטוח, עושים את זה. אני לא בטוח אם ברמת המדינה, כאילו, אם ה-NSA יכול לעשות את זה, גם ה-NSA הסיני יכול לעשות את זה? לא בטוח. תשמע, יש עכשיו את דיפ משהו, ה-AI הסיני בחצי מחיר, דיפסיק, נכון. ה-AI כן, הסיני בחצי הם מחיר. מעתיקים כל דבר, זה שני מדינות מפחידות. כן. כאילו, אוקיי, אז שוב, אנחנו לא יכולים להילחם ב-NSA. אוקיי, אנחנו צריכים להגביל את הפרנויה למשהו שלא מפריע לך בעבודה היומיומית. אני תמיד מכוון להרחיק סקריפט קידס, לא מעבר. כן. אם אפשר לעשות, אגב, תודה רבה על הוובינר, אם אפשר אולי לעשות על malware analysis וסטוקסנט, אם אתה יכול, זה יכול להיות נחמד, מעניין כאילו. סטוקסנט אני מכיר די טוב. לא יודע, אני לא malware אנליסיסט, אני social engineer בעיקר. אוקיי. אוקיי, אבל אפשר, אני יכול לשאול. זה מעניין מאוד, כאילו, זה גם דברים שקשה למצוא עליהם חומר ברור באינטרנט, כי הכל כזה, מאוד כזה גייט קיפינג וחשש לשימוש לרעה, אז כאילו, קשה למצוא, ללמוד על זה באמת. תראה, זה גם מאוד מאוד נישתי, כאילו, כמה אנשים כבר עובדים עם לוחות בקרה, עם לוחות בקרה אוטומטיים וכאלה, אתה יודע. אתה צריך לרדת לרמה של hardware hacking במערכות שליטה. כן, אסמבלי וכל החרא הזה, רוורסינג וכל האלוהים, אבל זה מעניין. כן, אולי, אתה יודע. לא כרגע, אבל אני אוסיף את זה לרשימת to do לעשות וובינר על סטאקסנט. אבל זה יהיה סופר טכני, אתה יודע, בלי וובינרים לא טכניים, אני עם 3 אנשים. וובינר סופר טכני זה שיעור פרטי, אני ואתה, תגיד מתי אתה רוצה, נשב נעבור על זה. אני חושב שדווקא חלק מהאנשים לא מתחברים כי אולי הם יודעים, לא? כאילו רוב האנשים יודעים להימנע נראה לי סקיימים ברשת, נראה לי או שהם חושבים שהם יודעים. כאילו דברים טכניים דווקא זה הדברים שנראה לי, לא יודע, האמת אני לא יודע. בוא ננסה, אתה יודע מה, אני אעשה וובינר על האקינג יותר טכני עם OWASP-ZAP. אני מוכן גם. מה? הוא גם בעניין. אמרתי שאני גם מוכן להצטרף. סבבה, מעולה. אז אני אעשה וובינר יותר טכני על פריצה, ואז נמשיך, נראה איך עושים הלאה. מגניב, תודה רבה. בשמחה, תודה לכם. ביי ביי. תודה רבה, מעניין כתמיד. סוף שבוע טוב, ביי ביי. ביי ביי.